בסך הכל רוצה דבר אחד ממכם. שתעריכו שיש לכם אימא למי שיש. ואתם שכבר אין לכם אימא, תעשו כל מה שאפשר בשבילה. כי כך אומר ספר ראשית חוכמה, שכתב אותו רבי אליהו דוידש, תלמידו של התומר דבורה הרמק, רבי משה קורדוברו, והוא כותב, שאין טובת ההורים בחייהם כמו במותם, שבחייהם רוצים את כבודם ואת עושרם מילדיהם, אבל במותם יותר מכולם, כי אין מי שיכול להטיבם ולהטיב עם נשמתם, אלא הילדים בעיקר, הנכדים והנינים, אבל בעיקר הילדים, שהם שיכולים להטיב עם הזוג הורים שעוד אינם בחיים. מי שבאמת אוהב את אמא שלו, יעשה הכל לעילוי נשמת אמא שלו. קודם כל יקיים את התורה, ישמור על המצוות, ייתן את האוכל לנשמה של אמא שעזבה ונתנה לו הכל כדי שהוא יגדל להיות מישהו היום. אבל אם רוצים להטיב, צריך להטיב בלהשיב בנים לגבולם. צריך להטיב בלזכות הרבים, שמעלת זיכוי הרבים היא המעלה הגבוהה ביותר, וככה כותב רשב"י הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. כל מי שרוצה להטיב לנשמת הנפטרים, הדבר הטוב ביותר, כן, מכל הדברים הטובים, הוא להגדיל תורה ולהדיר, ולהיות ממזכי הרבים שמאירים את נשמת הנפטרים. שיש עכשיו אדם בחוץ, מהלך, לא מקיים תורה ומצוות, אז הוא בגדר חי, אבל בלי תורה, כמו חי ישן, חי מת. הוא חי, אבל הוא לא מקיים את המצוות. הוא חי, אבל חי לא עם השם. אם אתה לוקח אחד כזה ואתה מאיר לו את הדרך, אם אתה לוקח אחד כזה ואתה מחזיר אותו לבורא עולם, אתה מחזיר אותו לחיות שלו, מתוך החיות שבו הוא נמצא. זאת אומרת, הוא לא כבר חי מעליך, הוא חי חי. וברגע שאתה לוקח אדם חי מעליך, אבל מת מעליך, ויש מת בקבר, אם החזרת אותו להיות חי של השם, אם החזרת אותו להיות בחיות של השם, לקיים את תורת השם, אתה החיית אותו לעולם הזה ולעולם הבא. וכנגד אתה החיית את מי שכבר בעולם הבא וכאן לא נמצא. אומר רשב"י הקדוש, שאדם מחזיר בתשובה ועושה את זה לילוי נשמת, כמו השיעור הזה, אם עכשיו ילד דרכי יעשה תשובה על זה שהוא לא כיבד את אמא שלו, יצא מפה ויעשה כבוד לאמא שלו, ילך חבק את אמא שלו, ינשק את אמא שלו, ינשק לאמא שלו את הרגליים ואת הידיים, ילך קנה לה מתנה לשבת קודש, הוא עשה תשובה על לא שלא כיבד את אמא ולא אהב אותה ולא התייחס אליה כהוגן. התשובה הזאת שעכשיו גרמת לבן להחיות אותו בכיבוד אמא, עשית עכשיו טובה לאמא שלך. אם פספסת כבוד אליה, עכשיו חיפרת. אם חס שלום היא חסר לה קצת בזכויות שלה, עכשיו הגברת לה, עכשיו הטבת לה. בזכות שהטבת לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, המטיב לאחרים מטיב לעצמו ולאמו. לא יגיד אני מטיב רק ללא ולעצמי, אני גם מטיב לזאת שהביאה אותי. למה? מה כתוב? אשרי יולדתך, אשרי זאת שילדה אותך. זה שאתה נמצא כאן, אשריך שאתה עושה מעשים טובים. אבל אשרי האמא שהוציאה אותך מהבטן, מהרחם שלה. ואם לך יש זכות, ודאי שלאמא שלך יש זכות. לאמא שלך יש זכות ראשונים.